ובימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ויתקבצו כל זקני ישראל, ויבואו לנביא שמואל, איש האלוהים. ויאמרו, סימנה עלינו מלך לשופטינו, והיינו ככל הגויים. ויאמר, זה משפט המלך אשר ימלוך עליכם. לא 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 לא, לכם ירתום למרכבתו כדי לצאת למלחמתו. יטיל בשבע ארנונות כדי לבנות לו ארמונות, כדי שהוא וסריסיו יוכלו לנוע ברחובות במרכבות. הוא זקתים ביום ההוא לפני המלך ולא אדם. ובימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ויתקבצו כל זקני ישראל, ויקשיבו לדברי שמואל, איש האלוהים. ויאמרו, סימנה עלינו מלך לשופטינו, והיינו ככל הגויים. וילך וימשך את שאול למלך אשר מלך עליהם. לא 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 לא, פניהם רתם למרכבתו כדי לצאת למלחמתו. לקח אליו כטבחות. הטיל בשפע ארנונות כדי לבנות לו ארמונות, כדי שהוא וסריסיו יוכלו לנוע ברחובות במרכבות. ויצעקו ביום ההוא לפני המלך ולא ענה. כל זקני ישראל, ויבואו לנביא שמואל, איש האלוהים. ויאמרו, קח נא מעלינו, קח נא את מלכנו, נמאסו לנו כבר החיים. ויאמר, הן אתם קרתם במלך, ומה תזעקו אתה? בימים ההם יש מלך בישראל, והמלך הישר בעיניו יעשה.